Andiamo a cucire. תבדוק לי את זה. לא נשברת, לא מתפרקת, לא מתפוררת, לא מתחמצנת. מתוק. אתה מבין, בפעם האחרונה שנפגשנו, אתה אמרת לי משפט שאני לא מצליח לשכוח. אתה אמרת לי, לך מכאן לפני שיהיו לי סירי אותך. יכול להיות שרצית שאני אלך לפני שאני אראה אותו? אפשר לעמוד מזה. בעיקר הפעד שבו אב מביא. אז זה גורם לך להתנהג כאילו אתה מורעל. מה שלך? צריכה שאתה תשים עליו עין, על הילד בינתיים. איזה ילד? הילד החדש, אדם. תודה, אדימה. אין בגמר. אני הולך למות. אני הולך למות. עוד לא. קדימה, לפני שהגיע. מה יש לי? כלום. כלום, כלום, כלום. יצרת עוד אבן? איפה היא? אסור להשאיר אותה ככה סתם. זרקתי אותה. כדי שאלה לא תמצא בזה שום דבר. זה מה שאמרת, זה מה שאמרת שצריך לעשות. לא. לא קושי זז. הגוף שלך מייצר המון אנרגיה ופולט באבן. לוקח לו המון זמן לחזור לעצמו, אבל הוא חוזר. אני כמעט בטוח. הגיוני. זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. האבן הזאת היא הנשמה של ערפדים. כל נשמה של ערפדים שאתה שואב הופכת אצלך לאבן. מה אני אמור לעשות איתה? לתת אותה למלכה שלך. היא מייצרת בעזרתה עוד שדים. כמו דברים. אז לפי מה שאתה אומר, אין לאף אחד אחר מה לעשות איתה. כרגע. נכון. אבל האבן הזאת מסוכנת. היא מכילה, בטוחה כמות של אנרגיה. ואני לא יודע למה זה יכול לגרום. אם היא תיפול בידיים הלא נכונות, זה יכול להיגמר רע. תחפש אותה. המזל שלנו שהאנרגיה הזאת מתישהו נגמרת, כמו בטריה. תעוף מפה כבר, נו! עד שהיא חוזרת, המטורפת, האחות הזאת. את הילדה אפשר עוד לסובב. אמא קשוחה. לא עובד? נסיע עוד הפעם. אוקיי. איפה אדם? אצל אמא שלך. היא מטפלת בו. אמרה שהוא יהיה בסדר, אפשר להתחיל חזרה. יופי. יאללה. מה אתה עושה כאן? קם בתלהקה? אמא. אני אוהב אותך. וזה שאני אוהב אותך. מה? אבל לפעמים כשאתה נלחץ, אתה עושה המון רעש מיותר. דיו! דיו! אלה, יפה שלי. יש סכנה גדולה בבית ספר. את חייבת לבוא איתי. אל תעבור בבית, אל תקחי איתך כלום, אני אביא לך הכל אחר כך. בואי. יו, חשבתי שהעניין הזה מאחורנו, מה יש לך? זה משהו אחר. לא במצב של בחירה עכשיו. מישהו מנסה לשחק איתנו, מה נהיה עליה? עדיין את חייבת לבוא איתי. מה
לך. אני אוהב אותך. את יודעת את זה. אבל בחיים לא תשתנים באמת. יש לך כל כך הרבה רוע, שלא מאפשר לך לחשוב על אף אחד חוץ ממך. אתה לא בסדר. אני אסור. תגידי לה שאני אסור. תגידי לה שאני משהו מיוחד. ליאור, יש תוכנית אחרת והיא עובדת, אל תהרוס הכל. אינו משהו קורה פה ורק אני ואת יכולים לפתור את זה. רק אני ואת ביחד. וואו וואו, מה הולך כאן? אנחנו צינים, אנחנו באמת, אנחנו בחוג דרמה. יא, מה קרה? לא קרה. אבל תכף יקרה. אז בואי לפני שיהיה מאוחר מדי. אלה, את הולכת איתו עכשיו? אני לא יודעת איזה תוכנית הייתה לך, אבל היא לא עובדת. עדיף לשתף איתו פעולה במצב הזה מאשר נגדו. העיקר שנצא עם כאן, אתה מתנהג פה משוגע. זאת את. תפחת אותי למשהו אחר. אני לא מרגיש שאני כשאני איתך. כן, אתה מתנהג מוזר. את חייבת להקשיב לי. עכשיו לי כשאהבת אותי, נכון? שמה זה טוב עכשיו? כדי להזכיר לך. מה קרה אל השני? כבר לא אהבת אותי כמו פעם. אני כבר לא מצליח להיכנס ללב שלך יותר. תפתחי את הלב שלך כדי שאני אוכל להציל אותך כמו פעם. כבר לא צריכה שיציל אותי. כולנו צריכים. להיות אתה. אתה מדאיג אותי. אין לך מה לדאוג. ליאו הציל את המצב, אבל את חייבת להקשיב לו. אחרת הכל יתפרק. אני מאוהב בך. אני בחיים לא אעשה כלום כדי לפגוע בך. זה לא יכול להיות שאת לא רוצה אותי יותר. בגללי את לא רצית לבוא מלכתחילה? מפחד ממני, אלה? להיות איתי זה לעשות את הבחירה. ליאו, אתה מפחיד אותי! שטו ты знала, שטו? זה... איפה האדם? הרגיש טוב והלך. מה זה הרגיש טוב והלך? הילד גסס. הילד פחד ממך. הוא חיכה לרגע שתצאי מהחדר כדי להיזכר שהוא חי. אז הכל בסדר. הכל נהדר. אתה? מה, אתם מכירים? לא, לא, הוא... לפעמים מתבלבלים ביני לבין אחי התאום. אנחנו שלישייה במשפחה. טוב, אני נורא מצטערת. זקת שווא. שטויות, דברים כאלה קורים. נעים להכיר. תודה רבה. זה איך אבא שלך מרגיש? אין שינוי. אני מרגיש צורך לבוא לבקר אותו, את יודעת. זה בלתי אפשרי, גיא. אני יודע, פשוט אמרתי שאני מרגיש צורך. גיא, אני רוצה להיות לבד. ממי, אני פה בשבילך. אני רוצה להיות לבד. לבד, אוקיי? צרות עם החברה? מה אתה עושה פה? מה שאסור, האקט החביב עליי. אתה קצת מתחיל לחזור על עצמך. אוקיי. החליף דיסק. איפה ניקי? מה לך ולניקי? היה לנו לילה מטורף ביחד. למה? יקר, בדיוק חשבתי לשאול את אלה איפה אתה, אבל הגורל זימן לי אותך ראשון. ואם זה לא יום המזל שלי, אז אני כבר לא יודע מה. מה אתה רוצה? חידה. שניים באים אליי לחנות, בטענה שאחד מהם הוא יצור מוזר. חשבתי שירד לי מזה, לא? אמרת בעצמך. אני ילד רגיל. לא סיימתי. אחד בא אליי לחנות.
ונותנת לי אבן יקרה. אני עושה אחד ועוד אחד. כמה זה יוצא? 8. הכשלת. איך זה קשור אליי? זה בדיוק מה שבאתי לשאול אותך. אני שמח בשבילך, אבל אין לי מושג על מה אתה מדבר. אז אולי טעיתי לגביך, אבל אלה בטח יודעת. איפה היא? אני אקח אותך.